בראש 34-27 שמכבי רשמה לעצמה ניצחון, היא גם ניצחה את סדרת הגמר בעונה שעברה בתום חמשת המשחקים. והנה צמד השופטים שינהל את המשחק הזה, גם לאונרד ינקו ואיתו הערב זה שיסק ברק, וזהו ינקו שאגב אמור להיות מחובר גם אלינו, וננסה מדי פעם להאזין ללאונרד ינקו ולשמוע מה יש לו לומר לשחקנים. זאת צריכה להיות חוויה. יוצאים לדרך, פרטיה מלינה, הפועל ראשון, פותחת ותוקפת שמאלה, ובמסגרת המאמץ שלנו כאן בערוץ הספורט אנחנו נבחר את השחקן המצטיין במשחק הזה, אבל לא רק, גם את השחקן ההוגן במשחק הזה, ואנחנו כמובן רוצים לתרום את חלקנו למניעת אלימות בספורט, אז אל תיקחו לנו את המשחק בערב, אנחנו נבחר, וזה הופך להיות חשוב ביותר, גם את השחקן ההוגן, ובכדוריד זה מקבל משנה טוב. קאבי בהגנה של, הגנה התקפית, 3-2-1, מציאות גבוהות למקשרים של הפועל ראשון. בהגנה מאוד אגרסיבית עם צהוב ראשון בכיוונו של ההימור אהרון. זה היה כתוב על הקיר. ניר אהרון שחקן מאוד אגרסיבי של איטים, די קרובות, קורה קצת מהנורמה. כדור ראשון של בוטוליה מכניע בקלות את סטארט. שער קשה אגב, כדור מוחפץ, לא קל לעצירה. ממש 12 שערים בשנה שעברה בגמר הגביע מול מכבי תל אביב, ושווה את סיור של איבא לפנר. יש טשטוק מעניין שם בין אוס חממי לפולקוביץ'. אם חיפשנו אגרסיביות זה מגיע גם בהגנה של הפועל ראשון וגם היא גברים צהוב ראשון. ואחד התפקידים של שופטים, בטח במשחק הזה, וליאנקו ולפרנק יהיה הרבה עבודה, זה לדאוג שהמשחק יהיה באזור השטח הסביר והחוקי והמענה, לא, שזה לא יעבור לזירת אגרוף. בואו ככה נשאף שני דיווחים ראשונים משני הספסלים. עידו, נתחיל איתך, מה קורה בהפועל? עוד לפני פתיחת המשחק, קצת עצבים כאן בספסל של הפועל ראשון לציון. נתנת לא מרוצה מהסדרי הישיבה, ומבחינתו דחקו אותו ככה לקצה הספסל, אז בינתיים הוא מאתר לעצמו את כיסא, הוא מתיישב כאן ממש קרוב לשני לאחרון. מה קורה בצד השני, אקרמן? שתי דקות. אנחנו בעיקר מדברים על השופטים, על הנה אתם רואים את השתי דקות הראשונות של המשחק שלנו, אבל אני יכול להגיד לכם שעוד לפני המשחק דווקא יורם פרץ, היושב ראש הוועדה המקצועית, נתן הוראה לשני השופטים לא להתחיל בהחמרה כדי כך, כדי לא ליצור רף ענישה מאוד מאוד גבוה, אבל זה כבר שתי דקות, זה מתחיל מאוד מאוד אגרסיבי. מעניין לאן זה ילך. ובכן חברים, אמיר אהרון בחוץ לדקתיים, פאור פליי של הפועל ראשון לציון, האם היא תצליח לנצל בפעם הראשונה את היתרון המספרי שלה כאן במשחק, שאנחנו דקתיים בתוך מרקיע המדינה, שוויון אחת. הכדור הזה הולך לבוטוליה, מחפש עמדה נוכל לזרוק, ויש עבירה על בוטוליה כשהוא נמצא בדרך לזריקה באוויר, ויש שם עזרה ללוזון. משחק חם, אני אומר עוד פעם, התפקיד של השופטים הוא לייצר רוגע מסוים, אפילו קצת מלאכותי, אבל לדאוג שהמשחק לא יגלוש ולא לא יתסוס. כן, משחק הגנה אגרסיבי זאת הצרה של שתי הקבוצות כמובן, אל העבר השני, אל הצד השני של המגרש. כדור מעניין של בוטוליה, אבל הגנה טובה של מכבי ראשון לציון. ניסה להכניס בפעם הראשונה כדור לטל הרשקוביץ. בעצם ביתרון מספרי, הפועל לא מימשה את היתרון שלה. עכשיו מה שעושה מכבי, היא מכניסה את יואב נאמן עם גופייה וחור, ובעצם משחקת בלי שוער. ובעצם המטרה היא כמובן לצמצם את הפער הזה במספר השחקנים, והיא בעצם שישה מול שישה. בהתקפה. כן, וזה כמובן הסיכון פה שאין שוער בשער, עכשיו שמכבי ראשון. הדור הזה של פיליפ מריאן הולך עם אלי לנגליב. לנגליב זוכה בפעם הראשונה לביקור על משטח הפירופלקס. המון המון תלוי בלנגליב, גם רוזנטל, גם לנגליב, שניהם בעמדת המרכז. שחקנים מאוד מאוד מוכשרים ומנוסים. אני חושב ששם היתרון היחסי גם של מכבי. ראינו לרגע קט את דן מרקוס, היום חשוב מאוד במרכז ההגנה של הפועל ראשון. רוצה את התואר ראשון, דרבי ראשון עבורו בגמר גביע המדינה, הכדור של מריאן, ויופי של הגנה מרוטנטל שם, שבונה את הזריקה הזאת. הגיע מאזור רחוק, מעמדה מספר 2 בצד ימין, בצד שמאל בעצם של המגרש. מה זה מדהים, האולם כאן, אולם גן החום, האולם המיתולוגי הזה מלא את המקום. אי אפשר לבקש. אני מחכה לרגע שהארנה החדשה כאן בראשון לציון תהיה ארוחה ומוכנה לקלוט את המשחקים הגדולים הללו. מכבי ראשון, עוד מעט היד תונה. שוב מריאן, פולקוביץ' משתחרר לזריקה. זירה טובה של יוביסיץ' עוצר את זה.
יש הכרטיס צהוב, זה הצהוב השלישי של מכבי ראשון לציון. סיימה את מקצת הצהובים במחצית הראשונה. עופר לוזון נראה קצת שוכב רגל, שזה לא סימן טוב למכבי ראשון. עופר הוא שחקן התקפה, שחקן הגנה מרכזי במכבי ראשון. הנה אמיר אהרון חזר, ואנחנו שישה מול שישה. מימון בעמדת המרכז מימין שמאלר. נכניס למשחק הזה את מירקוס, מוטוריה, מול מריאן, מריאן איש גדול, גם סמולר, סמולר מדויק, גדול ומדויק, שמאלית נהדרת להגיד של סמולר. שער מצוין של הפועל ראשון. זה שלי עדיף, בעבוד, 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 בעבוד. הוא בהגנה התקפה במכבי ראשון לציון, נאמן במקומו של אמיר אהרון. ניסיון של לנגה ומתפרץ את היצר, וזה יהיה אולי תבנית החשיבה הערב של הפועל ראשון לציון, איך עוצרים את משחק הריצה של מכבי. פשוט לרדת להגנה. קולקוביץ'. וואה. מקבל שם בומבה בראש שיותן טל מורחק לשתי דקות. שמע, זה גובל באדום. זה גובל באדום. יש גם צהוב לפיליפ מריאן. שימו את השפה שיעקו מדבר עם פיליפ. היא לא עברית. רומני. רומני. פיליפ צודק, יעקו צודק. וגם פרד צודק, כולם צודקים פה. לא, לא, זה לא... זה מה שהתכוונתי, חורג בתחום המותר. זה לא לעניין, אין טעם לבוא ולתת פאול על הראש של השחקן. וזה לא מקדם אותנו. כן, אני מזכיר שיושב ראש ועדה מקצועית של איגוד השופטים יורם פרץ נמצא כאן ממש לידינו, והוא צופה במשחק, וגם יש לו מוניטור שעומד לרשותו לבחון כאן את המצבים הבעייתיים. החטאה של יואב נאמן. ההגנה של הפועל ראשון, חביבי הגיע לעבוד. רק מחדל הכי טובה מבחינת הפועל, לשלוח את יואב נאמן שזאת מפינה מאוד מאוד קטנה. זרק זה החמיץ. העונה שעברה מכבי קבעה שיא במחזור ה-20, וניצחה בבית את הפועל ראשון 33-20. הפרש שיא במשחקי דרבי מאז תחילתו של המילניום מחדש. עכשיו הפועל בחיסרון מספרי ומכבי בהגנה התקפית שלי, והיא משית אחת על הבוטוליה מצד אמיר אהרון. סמולר, יש לו את הזריקה, יש לו את מימון, והמימון מסוגל לזרוק סגירה טובה מאוד של פיליפ מריאן. כדור נשאר כדור אדום. וזה הולך ומתקדם לכיוון פסיבי. בין יד, אבל זה בעניין של 2-3 שניות. בין יד. בוטוליה מנסה את הזריקה. יש עבירה. זריקה קשה, אבל עם פאול. הפועל תצטרך לייצר זריקה עכשיו תוך שנייה, שתיים, כדי שכדור לא יעבור למכבי ראשון. עכשיו תבוא הזריקה של בוהם בוטוליה, עולה מעל כולם, מחפש את הפינה הרחוקה, מוצא אוויר. סטאנט ממהל קדימה ללנגלב. מכבי ביתרון מספרי. אריה, תנועה טובה, זה בא מהפינה, איזה שער נהדר לדור גבע. שער טוב, מהיר, פס טוב של פיליפ, דור גבע בניטור טוב, שהייה. שוויון, 6:45 לפתיחת המשחק. חממי בפינה שמאל, חוזר הרשקוביץ בחילופי הגנה התקפה. סמולר עם מימון ועם בוטוליה, הקו האחורי המסוכן מאוד של הפועל ראשון לציון. הנה מירקוס מנסה לשחרר את בוטוליה, עכשיו מקבל את זה שם מימון, יש עליו עבירה. לוזון מכיר את מימון כל כך טוב, והוא מבין שממימון עלולה להיפתח כאן הרעה הערב. והנה הזריקה הזו, סטרט רושם את העצירה הראשונה שלו במשחק. לנגלי, כדור טוב, בול, לקוביץ, יתרון למכבי. כן, וזה היתרון של מכבי, היתרון בריצה, מאוד מאוד מאומנים בזה במה שנקרא במעבר. וזה נותן המון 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 עוצמה גם למכבי בהיבט המקצועי שהיא עולה ליתרון, וגם כן בהיבט המורלי. אין תחליף לגולדן מתפרצת. סמולר, ניסה להשתחרר, איזו זריקה מהירה של אבישי. סמולר, גול מצוין. שער שני. גול מצוין של אבישי. בכלל פתח את המשחק מעולה. אריה, לוקח את הזריקה הזו, ואיזה מרחק. פיליפ מריאן עם השער השני שלו במשחק. משחק בקצב מצוין. שימו לב פה לעבודה של אבישי. זה אבישי שאנחנו אוהבים.
המון יכולת אישית, המון נחישות. מהצד השני גם פיליפ מספק את הסחורה, ובגדול. שבעה שערים, 4-3 למכבי ראשון לציון. אוי, איזה עיבוד כדור. אהרון שולח את פולקוביץ', מה יעשה פבול? פבול משתחרר, מנסה בין הרגליים, ויש כדור משבעה מטרים. קאבי מאוד מאוד מהירה. פולקוביץ' הוא שחקן סופר מהיר, מאוד מאוד זריז, הוא טס למעלה, הפועל חייבת לייצר הגנה שיורדת הרבה יותר מהר מהתקפה להגנה כדי למנוע את השערים האלה לשערים שעלולים לרסק אותה. מריאן מול לובסיץ' בקלות מכניע את בויאן לובסיץ', זה השלישי של פיליפ מריאן. המון המון ביטחון. אתה יודע שהיה פה רושקה, רק מריאן הגיע, אז אתה ראית שחקן, לא אגיד נחבל הכלים, אבל שחקן מאוד מאוד שחור, שבעיקר עסוק בעבודות שחורות, המון עבודות שחורות, ועם הזמן שגם רושקה עזב, הוא קפץ את עצמו את הפיקוד, הוא עושה עבודה מצוינת בחלק ההגנתי וגם בהתקפי. עוד ניסיון אחד של סמולר, יש שם עבירה של גבע. אין לך צהובים, אין לך. גבע נותן כאן הצהרה בדיבור של סמולר לחפש פתרונות אחרים לחדירות שלו. סמולר כבש בינתיים פעמיים, מהצד השני מריאן שלוש פעמים. בוטולה לוקח כאן זריקות תחת לחץ ויש עליו עבירה ויש גם הרחקה של שתי דקות. שזה מכה לא קטנה למכבי, גם בהיבט ההגנתי, וראינו אותו גם פותח את המשחק מצוין בחלק ההתקפי, וזה חלק מהמשחק. ועכשיו הפועל ביתרון מספרי. סמולר, צפוף שם. הכדור הזה יורד אל הפינה, הפועל ראשון מחפש את מול הגנת הפרסר של מכבי. פאול טוב של אמיר אהרון. זווית זריקה נוחה. מה, שמענו את הזמזם מזמזם מהזמזמים? השעון על עשר! אקרמן, מה קורה במזכירות? זמזום אחד מישהו כנראה האצבע שלו מאוד מתרגשת, אז הוא לחץ על הכפתור של הטיימאוט. אין מה לעשות, זה חלק מדרבי, חבר'ה, אמוציות עובדות. אבל הכל בסדר, ממשיכים. כן, זה לא צריך לעבוד, בטח שלא במזכירות. המזכירות חייבת להיות מתוסמנת ומרוכזת. זה היה זמזום מיותר. מיימו, עדיין לא לקח זיקה לשער, עבירה תוקף של בויאן בוטוליה, ניסה לשחרר שם את חממי לזיקה לך. לאנגליף שחט שם עבירה, את העבירה תוקף, עבודה טובה מאוד שלו. הוא מתייצב מול בוטוליה, שזה תאמין לי לא דבר פשוט. שחט עבירה מצוינת. אנחנו בעבר ל-10 הדקות הראשונות במשחק. פארקי המדינה ה-51 במספר. 13 זכיות להפועל, 9 למכבי. גם מכבי רוצה דו ספרתי, אולי זה יקרה הערב ואולי לא. לאנגלי, יופי של מסירה, תראו את פולקוביץ', עבירה ויש כדור משבעה מטרים, ניסה מיותרת של מירקוס. הגנה לא טובה של הפועל, גם ביתרון מספרי, היא לא מצליחה לייצר שער בהתקפה ובהגנה, ביתרון מספרי מקבלת לרעתה בעצם לחובתה פנדל, שזה כמובן לא מוסיף לה... פולקוביץ' יזרוק, הרי מריה נמצא על ספסל ההרחקה ופולקוביץ' מקפיץ את זה בקטנה, יופי של גול. אפשר לומר שבשביל דרבי ראשון זה בהחלט, בהחלט התחלה מצוינת לפולקוביץ' כמובן. שחקן מאוד מעניין פבול פולקוביץ', הצירה הטובה של שטראט, הכדור הזה יהיה של מכבי של הפועל ראשון כמובן. פולקוביץ' הוריד את מירקוס ממש, אם זה היה בג'ודו, היה מקבל פה לפחות רוזארי. אמר אם רוזארי זה לא רע. כן, כמובן. סמולר. אוי, אוי. העבירה שם של לוזון. האם הוא מרחק לשתי דקות? אבישי אבל צריך להתעסק, להיות יותר מרוכז בעצמו ובהתקפה של הפועל. עד עכשיו הוא עושה את זה מצוין. לא לאבד את הפוקוס. מה הגנה אדירה של מכבי ראשון? הפועל נראית לי חסרת אונים. בטוליה, בטוליה משתחרר עוד זריקה אחת בועה מדי, שוב צריך לסמן וי למהלך הגנתי נפלא של הצהובים. בעיקר שהוא בחיסרון מספרי, הפועל לא ממקמת טוב את מיקוס, היא צריכה למקם אותו או באמצע או ממש ממש בצד ולהתחיל תפירה מסודרת כמו שצריך, פעם, פעמיים,
לא יקרה שום דבר עם ביתרון מספרית, אתה תפקיע גול אחרי 20-30 שניות, זה בסדר. היא מתרכזת בעיקר באמצע ולכן מתקשה מאוד, ובעצם נכנסת לידיים של מכבי ראשון שעושה פאולים, שזה בעצם מה שהיא צריכה לעשות. אוריאל רוזנטל על המגרש, עוד אופציית מרכז פנטסטית שיש לאולג בוטנקו. המון מהירות. ממנת לנגלי ויש את רוזנטל, וזה אומר שמכבי ראשון שומרת על קצב משחק מהיר, למען, ויש שם שריקה שמקדימה את הכדור שלו, וזה יהיה כדור של הפועל. הלכה לקו, אבל עוד פעם מכבי צריכה להגיע למצב בקלות. סמולר, כדור טוב שלו, שער יפהפה למירקוס, דיברת להפיל את מירקוס. נכון, בשתי דקות. זה לא יכול להיות צהוב. שני של הפועל ראשון לציון. הוא עבר באמצע המגרש במהלך חידוש משחק. זה חייב להיות שתי דקות. 6-4. שני שערי יתרון למכבי ראשון לציון. השער כמובן שאימון עכשיו, השער שכבש אבל לא אושר של יואב נאמה. חטיפה בכדור של סמולר, כמה הוא מהיר, רוזנטל לא מוותר, גם סמולר לו. ראשון עכשיו נצבע ככה במעט אדום. סמולר בהגנה מצוינת, ובעצם זה האיש של הפועל היום. עד עכשיו הגיע מצוין, מאוד מאוד נחוש. אני חושב שאולי כדאי לתת לו דווקא עכשיו משהו כמו דקה שתיים לנוח, ונראה לי תשוש. יש כדור משבעה מטרים, הכניסה של חממי. אותו עליו, אותו עליו. הפועל לא שומרת בהגנה. זה נראה אופטית אולי. אבל היא לא באמת עושה את הפאולים, היא זזה אומנם מצד לצד. אבל לא עושה פאולים, ובכדוריד צריך לעשות פאולים ולהטיש את היריבה. פיליפ מריאן כבש פעם אחת, כובש גם פעם שנייה, בינתיים מכבי ראשון עם 3-3 מהקו. פיליפ מריאן נראה מצוין, נראה מצוין, נראה בכושר מופנים מצוין. הזריקות שלו חדות, פשוט עושה עבודה טובה. ומכבי חוזרת להגנה שלה של 3-2-1, עם לחץ על עידן מימון, המרכז. ינקו. אתה לא תגיד לו משהו, תן לי לך. ינקו מעדיף, אתה יודע, לפעול בשיטה מתקנת מראש. יש שם מאבקים מאוד מאוד מעניינים בין לוזון לדן מירקוס. הרשקוביץ, סק. יש כדור לא פשוט במירקוס. וזה מהלך טוב של הפועל, למרות שעל פניו נראה שמכבי עשתה את העבודה בהגנה, היא עשתה את העבודה בהגנה, אבל הפועל צריכה פשוט לתפור אותו ולמשוך שחקנים של מכבי ולהגיע למצב זריקה, להיות יותר סבלני. טוליה נסה להכניס כדור לחממי, קצת מפוזר משחק ההתקפה של הפועל ראשון לציון. פסק זמן טלוויזיה עם עצירת שעון בדקה ה-16 של המשחק. זאת הפעם הראשונה שמשתמשים בפסק זמן טלוויזיה. כמו שנהוג באירופה, אפשר לעשות את זה גם במשחקים גדולים כאן אצלנו בכדוריד הציוני והצנוע שלה. שר פרקל אבל ממורמר כי הוא לא ידע על זה, וזה משהו שחייבים להתקן את המאמנים. אנחנו ידענו ואנחנו ננסה להאזין לפסק הזמן. First of all, to be more team, like first time, we didn't success the practice, go to second time. All the time second pivot inside, okay? And to make the cross or the last pass. We must to make the last pass at the cross, all the cross, okay? And defense, you know, they're מטורפים, חבר'ה! יותר טוב בהגנה! אנחנו, רגע! אנחנו מפסידים על הקצר, now! If we stop there in attack, תנו לדן, שחקו איתו פיק אנד רול! יאללה! טוב, קצת יותר טירוף, או הרבה יותר טירוף בהגנה, מבקש סער פרנקל, הדברים ברורים, יניב. כן, ובהתקפה מבקש להכניס עוד פיבוט. ההגנה של מכבי היא לוחצת, ברגע שהיא לוחצת, אז הקו יותר חשוף, וזה המקום והזמן להכניס עוד פיבוט. אני מסכים בהחלט עם סער, פוטלס, ובהגנה פשוט לעשות יותר פאולים, זה מה שהוא מבקש. נזמין אתכם לבחור את השחקן המצטיין במשחק הזה, אס-אמס עם המילה שחקן ואת שמו. 5-5-1-1, אולי תזכו בפרס. דלתות פנדור, יצרנית יוניק. דלתות עמידות בפני מים ומזיקים. בחסות נדלן נדלן, הדרך שלך להצלחה. אגרמן, מה קורה בצד הצהוב?
אולג בוטיינקו מבקש מהשחקנים שלו יותר לעזור בשמירה על דמיר בוש במרכז ולעשות את מה שהם עושים עכשיו, לרוץ! וואו, איזו ריצה, איזו ריצה, פיליפ מריאן, מספר 5 במשחק הזה למריאן, האסיסט חתום על אמיר אהרון. פשוט פאזבק מצוין, שהתחיל עם עצירה טובה אגב, ההגנה של מכבי מתמודדת יפה בינתיים עם בוטוליה, עצירה מצוינת לסטרט, זה היה בעצם הנשק הקטני של מכבי ראשון לאורך שנים, הוא בא לידי ביטוי גם היום מסוים. פועל ראשון עדיין לא בא לידי ביטוי מהפינות, המרשקוביץ גם חמה מדי מנוטרלים בזכות ההגנה הטובה, אבל אבישי לא מנוטרל, אבישי סמולר. הוא השחקן היחידי שמשחק גם בוטוליה, אבל בוטוליה אפילו פחות. שמשחק לעומק, הפועל גם מדן, גם דן מיקוס שהוא בא בהצלבה, משחקים לכיוון הרוחב, פחות לעומק, וכשאתה לא משחק לעומק אתה בעצם לא מאיים, וכשאתה לא מאיים אתה לא מושך שחקן, ואז אתה בעצם לא מעניין. סמולר חטף בומבה במהלך השער הזה עם הנפילה הלא מוצלחת הזו. עושה משחק פנטסטי עד עכשיו, פשוט מעולה. ארבעה שערים להביא של סמולר. פה גם מקום לשתי דקות החוצה. ניסיון תפיסה מאוד מאוד ברור. ריאל קרן עכשיו בעמדה מספר 3 בהגנה של הפועל ראשון. עוד כוח הגנתי אדיר. ותעצב את ההגנה של הפועל. עכשיו מכבי ביתרון מספרים. הסיבה שקרן הגיע כמובן לייצב את ההגנה של הפועל במסגרת ההצטרפות של בויין לוביסיץ'. אבישי סמולר חוזר, מקבל גם את החיבוק מעידן מימון. ריין לוביסיץ' בינתיים סופג במשחק הזה 8 שערים ורושם לעצמו עצירת שוער אחת. זה אומר שההגנה של מכבי ראשון מגיעה כאן הזדמנויות נוחות מאוד ויודעת לנצל אותן היטב. רוזנטל מתנהד שם עם מריאן מצד אחד, עם פולקוביץ' כמעט נראים כמו זוג תאומים, פולקוביץ' ומריאן. פולקוביץ' מבחינתו פתח דרבי ראשון בצורה נפלאה, הוא נראה מאוד מאוד ממוקד ומרוכז בנעשה במגרש, לא פשוט דרבי ראשון. רוזנטל הולך שם אל תוך הקיר האדום, שם הרבה יותר קשה, הייתי מביא אותו אם כבר לעמדה מספר 2. 16 וחצי דקות של דרבי, היד של השופטים הוא נפת, איזה גול לפיליפ מריאן. לוביסיץ' נכנס לא טוב למשחק הזה, מריאן עם שער מספר 6 בדיוק כפי שהוא הבקיע לפני שנתיים, וסטרט מספק עצירה מתבקשת מול יותם טל. עצירה מצוינת של סטרט, וזה רק ככה מעצים את הפער היום בין השוערים. לוביסיץ' פתיחה רעה מאוד לעומתו סטרט, ופתיחה טובה מאוד. זה גם בא עם התוצאה. שוערים של סאר פרנקל, פיש נכנס לשער, ניר קישלוביץ'. שוער שני מצוין. סמולר. בוטוליה מנסה להשתחרר. שים לב שבוטוליה, על בוטוליה כל הזמן יש עזרה. עם אמיר אהרון, אם הוא עבר את אמיר אהרון או את פולקוביץ' אז מגיע מריאן. שים לב לסטרט, איך הוא נפגע? זה הניסיון, פשוט להגיב בזמן וכמובן לכיוון הכדור. אחד המנוסה בין 37. אוכל את המעמדים הללו. הגיע מאוד ממוקד, דרוך, מרוכז. המצבו של פולקוביץ' במכבי, הכוונה? שזה דרבי הראשון שלו בעצם, דרבי ראשון לציוני, ראשון של הבחור הזה, אבל הבחור הגיע מגליסיה, שיחק בליגה הספרדית לא מעט שנים, והוא יודע מה זה דרבי חם שם, דיברתי איתו לפני המשחק על העניין הזה, והוא אומר, כבר קטן עליי הדברים האלה, להזכירכם, הוא שיחק גם באוקטאבו ויגו עם רן אברמוביץ' מבני הרצליה. כן, זה היה לפני 3 שנים. ומכבי ראשון ממשיכה, תודה לכם, ממשיכה לשמור כאן על הפרש שלושת השערים. מכבי ראשון עם שער של סמולר, ולא זה בפנים כמובן. פס מצוין למיקוש, עשה תנועה טובה מאוד. וזה התרופה להגנה הזאת של מכבי. ומריאן פיליפ טיפ-טיפה נרדם, ולא הצליח לעצור את מיקוש. זה להגולים שהפועל צריכה, וזו השיטה שאיבן צריכה לשחק. 9-7. כמעט 18 דקות מלאות של כדוריד כאן בגמר גביע המדינה בשנת 2013. פולקוביץ' למריאן, הנה זה בא עם גל אברהם שסוף סוף חוזר למגרשים לאחר פציעה ארוכה. פציעה מצוינת של סישלוביץ'. חי מדרבי לדרבי גל אברהם, סמלי משהו. פציעה לא קלה ומאוד מאוד חשובה ומאוד מאוד חשוב להפועל שסישלוביץ' ייתן את העצירות ומה שנקרא, יחזק את ההגנה של הפועל ראשון.
מכבי ראשון רוצה לשמור על היתרון שלה, גם בירנבאום על המגרש. ראש עיריית ראשון לציון דור צור נמצא כנראה הוא שם מימין. פולקוביץ', יש שם כניסה ליד תחום האסור, פה היא רצה. רץ בה בתוך השש. עדיין לא רכשנו את הנוכחות של עידן מימון במשחק הזה. סמולר. וואו! מה זה? פיליפ מריאן עם עבירה קשה כל כך. פולקוביץ'. פולקוביץ'. שתי דקות. פיליפ מריאן, בפעם השנייה זה היה מריאן, אכן כך. בפעם שנייה של פיליפ מריאן. זה מתחיל להיות... שמע, זה גובל, אמרנו את זה פעם אחת במשחק, זה יכול להיות כרטיס אדום, השופטים מקלים, תראה את זה, אני... יד שמאל של פיליפ מריאן מעיפה את שמאלה לכל הרוחות. נזכיר לכם שאנחנו בוחרים את השחקן ההוגן של המשחק הזה, פיליפ מריאן עם שתי הרחקות עם העבירה הזו, כבר איבד מזמן את המועמדות שלו. אנחנו כאן בערוץ הספורט נתרום את התרומה שלנו למניעת אלימות בספורט. חברים, אל תתחולנו את המשחק, תנו ליהנות מספורט. זה הופך את אדב רובין בעצם מספר 28 עכשיו עם השיער הארוך, אנחנו רואים אותו באמצע, לשחקן מרכזי במשחק הזה. אני מניח שאולג ישחק עם מריאן רק בהתקפה כדי בטח לא לאבד אותו. איזה שער. מירקוס, פעם שלישית במשחק. כן, הפועל מצא את הנוסחה. עכשיו היא רק צריכה לעבוד כדי להגיע אליה כל פעם מחדש. 9-8. הפער לזכות מכבי עמד על 3 שערים. עכשיו זה 1 בלבד. ואגב, לפני המשחק הזה, אגודת הפועל ראשון הוציאה כאן מין שער לכל האוהדים. בבקשה אחת, להימנע מקללות, להימנע מאלימות מילולית או פיזית ולתת כאן אפשרות באמת למשחק ספורטיבי. חשוב שנשמש מודל לילדינו ונשמש מודל לענפי ספורט אחרים. אני אוהב את הגישה הזו. אנחנו בפסק הזמן של מכבי ראשון לציון. יש יואב קופיה. יואב קופיה. אנחנו עושים גל בלי כדור. בסדר? גל בלי כדור. אתה מתחיל קפירה. פאבור. דברו עם פאבור. And פאבור. It's work from Yov. And you take decision. Okay, you take decision, path to pivot out there. Shav. Vale. Pero yo, Yoav, empieza con camiseta. Gal va abajo sin balón. Laxo, esa gente más en Tirgano. Top, Hazara. חזרה, מי שפורט, קודם כל, הוא יורד. כשהפיב אותו, אחד מהשחקנים יצא לפוסט לקבל כדור. תהיה לו, אמיר יתן לו נשארה. In defense, we have big problems with the pivot. In counter-attacks, they are running, and also they are going from the one side to another side. Be careful. לבוא לעזור, אחד בשני הצדדים, לבוא לעזור על הפיבוט שעושה את התואר. חבר'ה, יאללה, נו. יאללה, ריקוד! 2-3, מכבי ראשון! קח אותי לפסק הזמן הזה, פאבול פולקוביץ' לוקח את רשות הדיבור. הוא לקח חלק מרשות הדיבור, אולג הוביל את הטיימות הזה, אבל זה מקובל ששחקן, לא ציפיתי שזה יהיה הוא, אגב, אבל... אגב, זה בדיוק העניין, פאבול פולקוביץ' בפעם הראשונה שאני שומע אותו, מפגין כאן באמת מנהיגות. אגב, אני הכרתי את עוזי גופיה, היום גם יש לנו את יואב גופיה, אז... נבחרת הגופיות, נבחרת החלומות של הגופיות היום בפעילות מוגברת. עידו, מה קורה בצד של שר פרנקל? שר פרנקל אומר לשחקנים שלו, הכל מתחיל ונגמר בהגנה, רק כך נוכל לצאת ולשחק יותר מהר למתפרצות. וחוץ מזה הוא מבקש מידן מימון ומאבישי סמולר להכניס את בואן בטוליה למשחק. כן, אולי הוא ייכנס דרך מהלך ההגנה המצוין הזה כשהוא מונע כאן זריקה של פבול פולקוביץ'. שחשב רוזנטל, לנגליק משתחרר שם, מוציא את זה לפולקוביץ'. פולקוביץ' מקבל כדור, ויש החכה לשתי דקות. צריך לראות אם זה יותם טל בפעם השנייה. אכן יותם טל. לא, עוז חממי. בפעם הראשונה. מוצדק. למרות שאתה עושה לי עיניים של גבולי. כן, גבולי, אבל בסדר. חלק מהמשחק הוא גבולי, אתה יודע. עוד פעם, יתרון מספרי למכבי ובזמן חשוב מאוד מבחינתה.
מילה רק אחד. לוזו. לא, אנחנו חמישה על חמישה, סליחה. בולקוביץ'. יתרון מספרי. הצירה של פישלוביץ'. וחוזר ביתרון מספרי, כמו שאמרתי. אחר כן. וזה יהיה כדור של מכבי ראשון. באנגלית. הולך על בולקוביץ', נותן פעם אחת לטייח. וגם שתי דקות לפני. יש כאן שתי דקות, מה אומר... טעם טל פשוט לא מסתדר עם המהירות של בולקוביץ', ג'מיס מאץ'. לקח לו את היד. מהסרטים. לקח לו את היד. רוזנטל, אוו! שמע, יותם טל כאן שם פעם גוף, וזה הפעם היה בסדר. יותם, אריאל חייב לשחרר את הכדור בזמן, הוא לא משחרר אותו בזמן. אריאל רוזנטל, הצירה הגדולה של פישלוביץ', האם הפועל ראשון בדרך לשוויון? גם מכבי, כמו הפועל, לא מצליחה לייצר שער ביתרון מספרי. מילה טובה על ההגנה של הפועל. עשתה עבודה מצוינת עכשיו. פועל ראשון עם ריצה 2-0. הרשקוביץ, מירקוס, סניור מיימון, הולך על זריקה, סטאפ מחכה לו במקום הנכון. יש שם שריקה, הכדור הזה יהיה כדור של הפועל ראשון לציון. יש המון מאבקים באזור הקו. מירקוס לוזון. המון המון בשר, המון המון אגו, שים לב שמה. שתי דקות. עופר לוזון בחוץ לדקתיים, מורחק שלישי של מכבי ראשון לציון, כאן הערב בגמר גביע המדינה. פעמיים פיליפ מריאן, פעם אחת אמיר אהרון. ופעם נוספת עופר לוזון. הצד השני, אחת של יותם טל, עוד אחת של עוז חממי. גם אמיר אהרון, גם לוזון, גם אריאן, אלה שחקני הגנה בולטים במכבי ראשון. כל הוצאה שלהם בשתי דקות בעצם חושפת את מכבי ומורידה לה את האיכות ההגנתית שלה. הנה בא מיימון, בוטוליה. הפועל ראשון רוצה שוויון, בוטוליה לא מצליח להשתחרר. מיימון מנסה לעשות את זה, סמולר. טפס למעלה, זה השוויון, 9-9, אבישי סמולר עם שער חמישי. ומעבר השני, תגובה פנטסטית של אנגליב, 10-9. אבישי כל כך מלא באדרנלין, אתה יודע, שאם היית אומר לרוץ עכשיו לאילת, הוא היה רץ לאילת אחרי הגול הזה. סמולר מורחק, סמולר מורחק לשתי דקות, אקרמן סמולר מביא את הסעיף לשחקני מכבי ראשון. סמולר מביא את הסעיף לא לשחקני מכבי, גם לשופטים, הוא כל הזמן מדבר איתם, תראו את זה, תראו את הדבר הזה, וכן, גם לשחקנים של מכבי ראשון לציון, שזה מתחיל להימאס אליהם, אבל נראה שעכשיו הוא בחוץ, אולי יירגע קצת יותר. כן, אז הסעיף משתחרר, הרעיתים זזים, אתה זוכר את ההמשך. בדיוק ככה. 10-9. למה, טוב. פועל ראשון עם חמישה שחקנים על המגרש. בוטוליה לוקח את זה סטאט, אבל יש שם שריקה לעבירה. בוטוליה כאילו לא הולך עד הסוף. הוא נותן לפאול לעצור אותו, הוא כמעט לא נאבק. שזה משהו, איזושהי תופעה שאנחנו לא מכירים אצלו. שער אחד של בואן בוטוליה. מיקו סיף לשחק יותר עם בוטוליה, עם חסימה ויציאה, להכניס אותו למשחק. להביא אותו לאיזשהו מצב, זריקה טוב, כי... תמיד יש שני שחקנים על בוטוליה, באיזה מקום שהוא לא יהיה, ובעיקר שהוא בא לאמצע. יותר להסיט אותו שמאלה, לתת לו יותר לשחק אחד על אחד, פחות להגיע לאמצע. מיימון, מלא כדור, אבל יש עיבוד כדור של הפועל ראשון לציון, מכבי ראשון שוב יכולה לעלות כאן ליתרון בין שני שערים. רוזנטל. מקבל פולקוביץ' פנוי, פולקוביץ' כובש! זה עבודה מעולה, שלושה שערים לפבול. כלל הסמלים, גם הפועל אבישי סמולר, שהוא סמלי ביד, וגם כן פולקוביץ' שעושה משחק פשוט מעולה. אותי הוא בכל זאת מאוד מאוד מפתיע היום. הוא כבר מבקש חילוף, הוא די תשוש. גם בהגנה בעמדה מאוד מאוד קשה מול בוטוליה, שאגב, אני ציפיתי שיהיה שם דניאל פרידמן, אבל לא לגלח על פולקוביץ'. די כהן על המגרש עכשיו בהפועל ראשון לציון. לא מצליח לעבור את גל אברהם, יש שריקה לעבירה. אני רק אציין שיפוט כרגע עד עכשיו, פשוט מעולה. גם פרן, גם ינקו מאוד מאוד מאוד
במקום, באזור של הכדור כל הזמן, ורואים בעיקר אחידים. פרן. פרן? כבר פרן. אתה לא מקורות בזה. אוקיי, וואי, אני במקורות. זה לא הולך ביחד. כהן. עיר אהרון פוקח עין על עידן מימון עכשיו על מירקוס. פולקוביץ' על בוטוריה. הנה סמולר, מנסה הכנסת כדור למירקוס. אבישי, הכנסת כדור מצוינת למירקוס. מירקוס גם, לדעתי, הוא ואבישי במשחק פשוט מצוין. מירקוס תורם המון המון בצד ההתקפי. וזו העבורה, היא בעיקר בגלל בלדה ביטוי בעבודה שחורה, עם משימות, מפנה שטחים לשחקנים, נותן המון המון מעצמה. השעון על 23 דקות ועוד 55 שניות. מפתיחת גמר גביע המדינה בכדוריד, 11-9 לשמחתו של... האוהד הכי צהוב כאן באולם הערב. קודם כתוב לו פאול אגב או פאול על אגב. הכדור על ההתקפה הזו, סטראט בינתיים. גם אם מישהו לא מרפא בהגנה, הם הגיעו כל כך מוכנים במשחק הזה, טקטית, מבחינה הגנתית. כן, זה בא לידי ביטוי בעיקר בעבודה יד בוטוליה. הנה סמולר, סטראט לוקח את זה בקלות. סטראט כבר עם 7 עצירות שוער. ואם חיפשנו הבדלים בין הקבוצות, בין הקבוצות, דיברנו על סטראט בפתיחת המשחק. בינתיים זה שובר השוויון של מכבי ראשון לציון. ועד כמה שזה יישמע מתסכל מבחינתה של הפועל, זה קורה יותר מדי פעמים במשחקי דרבי. גם אם אני חוזר שנתיים לאחור בדרבי כאן, בגמר הגביע לפני שנתיים, סטראט במספר עצירות גדולות החזיר את מכבי ראשון למשחק, ואז הגיע שער השוויון של פיליפ מריאן, ומשם הכל היסטוריה, עם אותו ניצחון דרמטי בהערכה. איבוד כדור של פבול פולקוביץ'. מימון ממהר, שולח את זה קדימה, סמולר מקבל מכהן, וסמולר עושה גול! אבישי סמולר עם השישי. שופטים לא שורקים תוקף, פה לדעתי היה כן מקום שלו לשרוק לרעתו של אבישי. אבישי מחבר עוד שער וחצי, פשוט פטסטי מבחינתו. וזה אבישי שיצא לגרמניה, מאוד מאוד מהיר, קבעת החלטות מצוינת וסיומת טובה מאוד. אין לי בכלל ספק שהשילוב של אבישי גם בהפועל ראשון וגם כן בנבחרת, באימוני הבוקר שהוא עושה, הביאו אותו לאן שהוא הביאו אותו בשלב הזה של העונה, הוא פשוט משחק מעולה. יש שם עבירה שתרחיק את שתי דקות, את גיא כהן לשתי דקות. זה לפני שאני הופך אותו לארץ. אמר ליאונרד ינקו בחיוב. זה ליוסף. כן, כן, זה ינקו. בסדר, המשחק הוא אגרסיבי, הוא התחיל טיפה מעט מעבר, אבל אני חושב שהוא חזר לממדים שלו וזה בסדר גמור. מריאן. נמצא שם רוזנטל מזווית קשה, אולי הייתה עבירה, אבל הפועל ראשון ממהרת קדימה, הנה בוטוליה משתחרר! ויש עבירה תוקף. זה משהו שאני חייב לראות בריפלי, אבל שים לב על הכדור הזה שסטראט. תראה את גל אברהם, איזה יופי של מהלך לגל אברהם, וולקאם באק. וגל אברהם חוזר עם שער לאחר כמעט שנה בחוץ. שים לב, בוא נראה את התוקף הזה. איפה תוקף? אני ממש חולק על ינקו, אין לי מושג על מה הוא שרה. ופה השער הטיפוסי של גל אברהם, אני חייב לומר, שלראות את גל כובש במתפרצת אחרי כל כך הרבה שנים מצוינות שהוא עשה למכבי, שנתן למכבי, זה כיף גדול לראות אותו חוזר. שחקן מעולה, משובח, איכותי מאוד. בכלל על המגרש עכשיו יש שחקנים מצוינים. הנה דניאל פרידמן, זה שהחליף את פולקוביץ', מספר 4. הוא גם יהיה מהאחראים לעצירתו של בוטוליה. אהרון בשתי דקות נוסף. רק שנייה. וטרשטוק עם בוטוליה. פעמיים אמיר אהרון, פעמיים פיליפ מריאן. איתות עזרה להגנה של מכבי ראשון לציון. איתות משמעותי, כי גם מריאן וגם אמיר אהרון אלה
על פניו אמור חלק מעמודי הטווח של ההגנה של מכבי, ושניהם לא במגרש, ובוא נגיד שעל אמיר אהרון עוד אפשר לוותר, כי בהתקפה הוא פחות משמעותי, אבל מריאן, תראה, גם שחקן כדוריד שואב את הביטחון שלו גם מההגנה, ושמריאן לא נמצא שם. תראה את הגול הזה, איזו כף יד מהממת יש לסמולר, יש לו גם שביעיית שערים במשחק הזה, והוא מוביל כאן בסקור, זה 12-11 למכבי. אנחנו כבר מריחים את סופה של המחצית הראשונה. הדרבי הזה, גמר הגביע הנפלא הזה, צמוד. בזון מטורף, אבישי, אני חושב שהוא בשיכרון חושים. פשוט עושה מה שהוא רוצה. עוד ניסיון חטיפה שלו, עכשיו ההזדמנות של גל אברהם, שקורע את הרשת. אבל זה אבישי, אתה יודע, הגול מדהים, ופשוט טעות בהגנה, טעות של ילד, ובחיסרון מספרים. הלו, אם היה חוטף את הכדור, היית אומר שזה מהלך הגנתי נפלא. לא, לא היה מקום פשוט לחטוף את הכדור הזה, הוא היה רחוק מאוד ממנו. וזה אבישי אבל, לטוב ולרע. 13-11 מכבי. הפועל בבעיה, הפועל רודפת אחרי מכבי. זה יושב לו בראש. כן, אבל עם המשחק. המשחק חי מאוד מאוד מבחינתה, הוא נזיל מאוד. סמולר, סטראט, לוקח. מישה פשוט מרגיש טוב. אבל זה כאן נהירה. הפועל צריכה להניע את הכדור עוד. לתת להגנה של מכבי להיות מוטשת. לא לאפשר לעצירות קלות. הנה עוד פעם יעקב. יעקב חושב שאני חושב שהגמר בשבילו. הגענו לחגוג את הגמר. לא, אבל מה? שיפוט טוב ברמה. שיפוט מעולה, כן. מיימון, צירה מעולה של סטראט. סטראט עם הצירה תשעית במשחק. ותראה באיזה שקט. באיזה שקט. הוא על 50% ומעלה. אפקטיביות של הצירות ומעט, סליחה. אבל משחק פשוט פנטסטי מבחינת... קח אותי לרגע אחד על עידן מיימון. הרבה זמן לא ראינו זריקה שלו לשער, אם בכלל במשחק הזה. נעצר בזריקה הראשונה שלו אצל סטראט. בואן בוטוליה, לא מצליח לזרוק כדורים לשער. אני חושב שהנקודה המרכזית היא בוטוליה, כי על עידן מיימון הפועל לא בונה על מנה של שערים קדושה, אלא בעיקר על ניהול משחק בשלב הזה. אבל בוטוליה, מכבי בינתיים, מבחינת תוכנית המשחק שלה, עושה עליו עבודה מצוינת. כל פעם שהוא עם הכדור, לאיזה כיוון שהוא לא הולך, יהיו עליו שני שחקנים, אחד אישית ואחד ככה באזור מחפה. מכבי תרצה לגמור את ההתקפה הזאת בלי לספוג ולפחות להבקיע את השער הזה. וזה הולך לכיוון פסיבי. זה היה שם נאמן כמובן. 50 שניות לסיום המחצית הראשונה, בינתיים זאת מחצית צהובה. קצת אדום ברקע. צהובה, אתה יודע, עם גוונים אדומים. רוזנטל, לא עובר את מירקוס. קשה לאריאל, הוא לא מצליח לחדור היום את ההגנה של הפועל. אני עוד פעם הייתי חושב, אני חושב שכדאי ללכת יותר בין 1-2, לנצל את ההליכה, את התנועה שלו המצוינת בקצר, פחות לבוא לאמצע. רגע אחד עד שיסיימו לנגב שם את המשטח, שימו לב לשעון עוד 32 דקות עד שניות לסיום המחצית הזו. מכבי ראשון, רוצה לראות עוד גול לפני שיוצאים כאן להפסקה. פולקוביץ' מספק את התשוקות של הקהל, פבול פולקוביץ' עם הרביעי. מכבי ראשון נראית מצוין, 14-11. סמולר, הלחץ על הפועל. מכבי שוב מצליחה לעצור עם סטראט הנהדר. סטראט עם 10 עצירות במשחק, 10 שניות אחרונות של המחצית הראשונה. האם מכבי ראשון שולחת נוקאוט? כן! לוזון כובש וקורא רגל ומוציא את מכבי להפסקה ביתרון 15-11 עם שער ראשון שלו כאן הערב. כן, אבל קרה פה משהו שצריך לשים לב אליו. הפועל, אני לא יודע אם סער שם את הפסק זמן מכעס, אבל הוא בעצם שם אותו לפני השריקה, וזה בעצם מזכה את הפועל בטיימאוט, מה שזה בעצם הוריד מהסך הכללי של הטיימאוטים של הפועל ראשון. אני פשוט לא שם לב עדיין אם הטיימאוט הזה מאושר או לא מאושר, ברור שהוא מיותר. אני מדן. Thank you.
בואו נשמע את עידן מימון, עידו בבקשה. כן, רגע, אבל לא ברור כאן מה קורה בסופו של דבר. השופטים מאשרים את הטיימאוט, אושר הטיימאוט, בואו נשמע את סאר פרנקל. יוסיפו שתי שניות לשעון, סאר פרנקל הניח את פסק הזמן כשנותרו עוד שתי שניות, כך קובע המזכיר, ולכן יש טיימאוט, ישחקו. במספר ליוליאן סטראט, כך לטובת הסטטיסטיקה המחצית הזו, מחצית של מכבי ראשון. ספגנו, הייתה פשוט החלטה מטופשת של זריקה מוקדמת לקראת סוף החצי. היה לנו מספיק זמן להחזיק פוזיישן אחרון, וממש לפני העלייה למחצית השנייה אבישי סמולר מטריף את השחקנים וצורח בקול רם, חייבים להאמין, כולם חייבים להאמין, אפשר לחזור לזה. אקרמן, מה קורה במכבי ראשון? אולג בוטנקו מבסוט ממה שקורה מבחינת בוטולי, אבל עדיין רוצה סגירה יותר טובה על קו השש, מה שאשכנזי דיבר עליו שכנראה אולי עוד פיבוט ייכנס, אבל גם מזהיר כמובן את אמיר אהרון ופיליפ מריה, יש לשניהם פעמיים שתי דקות. אולי זו אחת הבעיות שחושבים עליה והפועל, איך מנטרלים מהמשחק הזה את אמיר אהרון ואת פיליפ מריאן. פיליפ מריאן זו עלולה להיות פגיעה מאוד כואבת להתקפה של מכבי ראשון, הוא מבקיע שישה שערים, מוביל בשערים את מכבי ראשון לציון מחצית מספר 2. הפועל ראשון מתגוננת, מכבי ראשון תוקפת במחצית הזו שמאלה. מריה נותן את זה יפה מאוד, וגבע מחטיא את השער. זריקה לדעתי מהירה מדי ומפינה קטנה מדי. גררה. אבל גררה נכנס, פותח את החצי השני. שכחתי להזכיר אותו בחצי הראשון. דיברתי על צרפתי, אבל גררה הוא המחליף הראשון בעצם, הוא לדעתי האופציה גם העדיפה. שחקן מעולה. חייב לקחת אותך למה שאמרו דורון דיין ודוד אמר במחצית. שניהם דיברו על כך שיש יותר מדי מכות במשחק, והם הזכירו כל הזמן שלפני עשור בעידן שלהם כדוריד היה אחר. אני לא שמעתי את הרעיון, אבל אם דוד אמר אמר את זה, זה יפה. דוד אמר היה מהשחקנים היותר אגרסיביים, אבל אני בגדול מסכים איתם מאוד. המשחק הפך להיות יותר אלים, אגב, אבל אני חש תחושה כזאת שהאלימות טיפה מצטמצמת בעקבות החמרה של השופטים. הן הישראלים והן בכלל בבינלאומי. שער מצוין של דן מירקוס, שער רביעי בדרבי כבר הראשון שלו בקריירה. הדרבי של ראשון כמובן, האיש שהגיע מאסיה תל אביב ומעלה את מאזן הכיבושים שלו כאמור לארבעה שערים. 15-12 מכבי. ואם אנחנו מדברים על אלימות, אני חושב שגם במכבי, גם בהפועל ובכלל בקבוצות עושים עבודה נגד זה, נגד האלימות, ואני חושב שזה באמת מצמצם. היום נזכיר לכם את הקמפיין שלנו בערוץ הספורט בכל משחק. אנחנו נבחר את השחקן ההוגן של המשחק. איזה שער. במטרה למנוע את האלימות בספורט. והשער הזה של אמיר לנגליב. לנגליב בשקט בשקט תורם המון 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 למכבי ראשון בהתקפה. לא רק בשערים, אלא גם בניהול המשחק. המון שלוות נפש, שזה בעצם מה שאתה צריך. רן שם יוצר את המשחק כדי לאפשר את נקבו של המשטח כאן באולם גן החום. האולם הזה שנחלק ביציע לשניים, בצד הימני, הצד הצהוב של העיר, ומשמאל אוהדי הפועל ראשון לציון. יהיו מאוכזרים החבר'ה, תופים. אוזני שד, איזה גול של גררה, איזו חגירה נהדרת של הבחור הצעיר. היה גם פאול לדעתי של שתי דקות החוצה. עצירה טובה של הפועל ראשון לציון. אולי זה רגע החזרה שלה למשחק, סמולר למיימון, מיימון מחכה להצטרפות, גררה, עטיה, יש עבירה, ויכול להיות שגם תהיה שם הרחקה, השופט אומר לו, עבירה כלילה למדי, הנה מיימון. לוזון מוודא שהוא לא יזרוק כדור. לוזון דוחף עם הידיים, יש פה מקום בהחלט, בהחלט לשרוק לו שתי דקות. הוא פגוע ברגל בברך, הוא מאוד איטי, ולכן הוא נעזר בידיים, ויאנקו חייב לראות את זה. גררה.
האם השיקול של להכניס את יובל גררו למשחק יעשה טוב להפועל ראשון לציון? זה המבחן הגדול של הבחור הצעיר, המבחן של הפועל ראשון. בוטוליה מחטיא את השער, אבל יש שריקה לעבירה, זה יהיה כדור אדום. אבל זה דבר נכון, בוטוליה עשה בשכל, הוא פחות הגיע לאמצע, מחפש יותר את הפינות, זה בהחלט מקום שהוא כדאי לא ללכת אליו. גררו, היד למעלה, חייבת לבוא זריקה. גררו מנסה לבד, הנה בא סמולר, לוקח את זה, מנסה להכניס כדור פנימה לסשה צ'ודונובסקי, ומהעבר השני, אמיר אהרון, 17 מכבי, 13 הפועל. איזה עונש, וזה סטראט, זה היתרון של סטראט המשמעותי, כמעט הכל השוערים בליגה, היכולת שלו להוציא פאסט ברק מהרגע שהכדור אצלו ביד הוא פשוט פנומנלי. מירקוס. סטאט עושה את זה מול בני אוצריה בשישי האחרון. הניצחון של מכבי ראשון בליגה, קבוצה שעדיין לא מוצאה העונה. עידן מימון עם שער ראשון לגמר הזה. הוא משווה את השיא של יוסי אוסלנדר שעמד על 17 כיבושים. שים לב אבל איך הוא פשוט מעלים את לוזון. לוזון ממש ממש פגוע ברגל, זה ניכר. בוא נתקן לגבי עידן, 85 שערים בגמר, שיא הכיבושים שייך לו. אוסלנדר מגיע, כי יש 17 שערים. עכשיו מכבי מחפש את גול. מה סביר, בסך הכל. זה גם משחק חי, הוא משחק חי, אבל נראה שמכבי מנהלת אותו מבחינת הקצב. בוטוליה מוצא את עצמו לפתע על המשטח כאן. החליק. מה הוא יוצא את המחצית הראשונה עם שישה שערים? היה מצוין. כן, מצד אחד זה יכול לתרום למכבי בהיבט ההתקפי, שיהיה לו יותר אוויר, הוא יהיה עסוק בהתקפה, אבל אני אומר אותו, שחקן גם ניזון מההגנה, היא מוסיפה לו ביטחון, משאירה אותו בתוך המשחק כל הזמן. אנגלית, עם חיוך כוסל לאוזן? אני אומר לך מי שעזר את זה במילה. כשמורכים אותך כאן, אתה גם עם חיוך גדול אומר איזה כן. אני רוצה עוד אחד. כן, עצירה במשחק, שוב, גם המזגנים כאן פועלים, ואולם גם נחום, אבל עדיין חם ולוהט על המגרש. כמו שאנחנו אוהבים. היד למעלה. מריאן, בקפיצה, איזה שער, פיליפ מריאן, זה השביעי שלו. איזה שער, חביבי, לא רואים כל יום. עלייה עם שתי רגליים, המון המון טכניקה, הפיכה של כף יד. ארבעה שערי יתרון למכבי ראשון לציון. שער מצוין, פיליפ מריאן משחק גדול. מחצית שנייה בגמר. סמולר, מימון. בוטוליה, מתי תגיע הזריקה של בוטוליה? גררו עם סמולר, הגנה טובה של מכבי ראשון. סמולר מנסה לחדור שם, רובין דואג שזה לא יקרה. פועל הולכת עוד פעם, לרוחב, לא משחקת לעומק, לא ממש חודרת, לא ממש יוצרת מגע, וכשזה קורה אתה לא ממש מהם לשער, וזה מקל על ההגנה של מכבי ראשון. זה עבודה. פנטסטית של גררו, השער שני שלו. חשוב לילד הזה, גם לנבחרת אגב, היום הוא בנבחרת הבוגרת. חשוב לנו שיהיה לנו רכז טבעי, איכותי, למרות שמבחינת המבנה שלו הוא לא המבנה הקלאסי, אתה יודע, של שחקן באמצע גבוה, אבל יש לו יכולת זריקה מסוימת והוא שחקן אינטליגנטי מאוד. אני מאוד אוהב אותו. אריאן, אולקוביץ'. כבישי סמולר בעמדת הקדמי. גבע, עובר בערך סמולר. כדור הזה יישאר של מכבי ראשון לציון בהתקפה. כמעט 7 דקות מלאות במחצית השנייה. יתרון הגדול של כבישי סמולר שומר בעמדת הקדמי. א', יש לו רגליים טובות, ב', הוא יכול לרוץ מאוד מאוד מהר לפאסטברג, והוא יהיה הראשון, תמיד הוא יהיה הראשון. היד למעלה. צריכה להגיע זריקה כמה שיותר מהר. בהתקפה הזו של מכבי. אריאן, העצירה הזו, אולי תכניס את ליוביסיץ' למשחק, זו בסך הכל עצירה שנייה שלו.
מריאן חייב להיזהר, מריאן צריך להיות זהיר מאוד מאוד, אם הוא היה מקבל פה שתי דקות הוא היה מסיים את המשחק, וזאת מכת מוות למכבי ראשון. אם אפשר לדבר במונחים כאלה במשחק כדוריד, ונכנס שם בקרן... כן, פאול לכשעצמו פאול מצוין, אבל הוא קצת היה... קשה מדי. אגב, מה תספר לנו? על הפאול הזה של פיליפ מריאן הוא מקבל לא מעט ביקורת בספסל של מכבי ראשון לציון, כולנו מזכירים לו, אתה עם שתי דקות, פעמיים יש לך, פאול כזה מאוד מיותר, במיוחד שזה כל כך רחוק מהשאר. הפאול הזה יכול להשאיר את הספסל של מכבי ראשון יריב רגוע, מכיוון שזו הייתה עבירה, סיכול ראויה, לא עבירה שהיא... לא, לא, לגמרי, הוא פשוט צריך לציין, כי הוא מחזיק שתי דקות פעמיים. כן, נראה, אחים בר שוויין, צבי, ברעדה. אחד עזב לבעד האולימפי, אחד את איגוד האתלטיקה, גם החק לשעבר, איגוד האיתנות, גם החק לשעבר, אפילו פה פרפז פינס נמצא שם. מרקוס, איימון, טוב למרקוס, הגנה טובה מאוד שם של אופר לוזון. עוד מעט אנחנו נכנסים באמת אל הטווח שבו אתה בודק כל הזמן מה קורה עם השעון, מכיוון שהעניינים כבר בדרך. בואו נזכיר לכם, לבחור את השחקן המצטיין. מה המשחק הזה אתם מוזמנים לסמס ל-5511? אחד מכם אולי יזכה לפעמים. דלתות פנדור, יצרנית יוניק. דלתות עמידות בפני מים ומזיקים. בחסות נדלן נדלן, הדרך שלך להצלחה. תודה טובה בהגנה של מכבי ראשון, אפילו זאת בא לעזור. מעניין שם למי סימס סילבן שלום ביציע, אני מנסה לעקוב אחרי הסימסים שלו. שאל אותו, קצת קשה. שלח לשם את האקר, אני בטוח יראה לך. איזה 15. בויל רוצה לחזור כמה שיותר מהר למשחק הזה. חלק מהצירות של המשחק הם גם כן, אתה יודע, לקחת עוד שאיפה של אוויר. שוב שריר סורר שם שחטף חבטה. אהרון בסדר. עיר אהרון עד כה במשחק הזה עם שער אחד. וכרגיל בלתי נילא בהגנה. מההתקפה של הפועל, שוב לוזון לא עובד עם הרגליים, לא יכול לעבוד עם הרגליים, אז עובד עם הידיים. אבל העניין הוא שעידן לא בשיא הכושר שלו הגופני, אז הוא לא מצליח לעבור אותו לפני הקטע עם הידיים. מרקוס, נותן גליץ', הכדור הולך לגררה, יש יד מונפת, יש עיבוד כדור. הכדור הזה רץ קדימה ללנגלי, הפועל ראשון לא מבטרת עליו, גררה מכניס הרבה מאוד אופי למשחק של הפועל ראשון לציון, הרבה מאוד שוקה יוקדת. הסכם עם פועל מילה, איפה המון אנרגיות, המון לחימה. אז יונר דיאנקו דואג לכבוד את המיקרופון ואנחנו כיוון שנוכל לשמוע אותו. את בוטוליה. כן? בוטוליה שיחק ברומניה, רומנית הוא יודע, בחור, אז ינקו יכול, אתה יודע, להחליט איתו מילה 2, 3 או 4. 3, 4, 5 וחצי. מילים. לא עוזה. לנגלי, האם הייתה שם עבירה תוקף? אין שריקה, הכדור הזה יורד יפה מאוד. גבע, עצירה של לוביסיץ' והשופט עובר כדור ב-7 מטרים. מעניין אותי לראות את זה עוד פעם, אבל בכל מקרה זה פאול לא חכם. כן. ריאל פשוט דרך על הקו, אז על פעם, לצורך העניין הוא היה ב-6 מטר. זו הסיבה שנשריקה העבירה הזאת, אבל יאללה, צריך להימנע מהפאול הזה. ולתת לדור גבע לזרוק בלחץ. רמז לבאות, מכבי ראשון עוד לא החטיא הערב מהקו. פיליפ מריאן כבש שני פנדלים במשחק. עכשיו מול פישלוביץ'.
פיליפ מריאן עם מספר 8, 5 שערי שדה, ועל הלוח רשום כאן מכבי ראשון 19, הפועל 15. גררה, מנהל את ההתקפה של הפועל. משמאל בוטוליה מימין, מיימון שמקבל את זה, נותן מהר מאוד אל הפינה לסמולר, מחקיר את השער. הוא טוען שהייתה עבירה, הוא לא מקבל אותה. שווה לראות את זה. לנגלי ומהר, לצד ההפוך. נותן את זה לפולקוביץ', איזה שער, אבל יש שריקה. השער הזה לא מאושר, בוטוליה, משחק משתחרר, מיימון שוב מאמין לסמולר, הפעם זה ברשת. 8 שערים לסמולר, כולם שערי שדה מן הסתם. מי שעושה משחק היום, פשוט תענוג לעיניים. עדיין חסר כאן להפועל ראשון. צריכה בהגנה, פשוט לעשות את הפאולים בקצב יותר גבוה ולגרום לזריקות יותר קשות של מכבי, לא לשלוח אותה כל הזמן לפנדלים לקו. לפנדלים שבינתיים ב-100% הצלחה. שמה בעיקר. כן, מרותק, סילבן שלום, גם שלומית. אורלי פרומן. אורלי פרומן שם. אגב, אחי אמיר פופקו, אחד המאמנים הגדולים שהיו לנו, הגיע עם הפועל כמעט. לשיאים מדהימים, לא כמעט, הגיע איתה לשיאים מדהימים באירופה, רבע גמר גביע אלופות. התחנה האירופית הגדולה ביותר, לדעתי שידעה קבוצה ישראלית, זה היה תחת אמיר פופקו. שעה 10:16, נדב ראשון מחדש את משחק. פולקוביץ', לנגלין, עושה את זה לבד, לפולקוביץ'. עכשיו הגנה טובה מאוד של הפועל ראשון שמרוויחה את הכדור. סמולר, חייב להיזהר. הנה מיימון בא לתת כתף. הפועל ראשון תתחיל את ההתקפה הזו לאט ובטוח שבירקוס ויותם טל כאן מבצעים חילופים. בירקוס עולה, טל יורד, שודונובסקי במקומו של יותם טל. מיימון, לבד, שוב האווירה הזו של לוזו. לוזו לא, קשה לו מאוד בהגנה, אני חושב שאולב צריך להחליף אותו. ראינו שאופן נותן גם מענה בחלק ההתקפי, בעמדת הפיבוט, ואז בעצם אולב חוסך חילוף. אבל זה יכול, עלול לעלות ביוקר למכבי ראשון, אם זה בשתי דקות או אם זה בגולים של עידן מיימון. שוב מיימון, הולך עם סמולר, עצירה פנטסטית של יוליאן סטראט, איזה מיקום, הוא נפגע שם בברך, בנפילה. סטאט מספק את העצירה ה-12 שלו כאן בגמר גביע המדינה שקבוצתו מובילה ב3 שערי יתרון על הפועל. זה לא... שמאלת על ידינו פשוט זועק פעמיים טוען שגם פעם אחת שהוא הזכיע ופעם אחת שהוא עכשיו תופמית שהוא זורק עם דחיפה. גם פחות ופחות שורקים על זה, גם אבישי יודע את זה. מי שמראש הלך לזרוק בעמדה שהיא יחשית קשה. אגב, אתה אומר פחות ופחות שורקים, מה מקובל באירופה? דבר, דבר שאני אומר פחות ופחות שורקים, שורקים זה המגמה. אלא אם כן אתה מקבל... לעיתים העבירות האלה, במיוחד העבירות של לוזון, נראות בלתי נסבלות. לא מדבר על לוזון, מדבר על העבירה של דור גבעס, שהוא בעצם היה מגע, אבל זה לא מגע של פנדל. גבעס כובש כאן עוד שער נהדר. תשמע, דור גבעס מספק את הסחורה כל פעם מחדש. לחלוטין. ומעבר השני, עצירה של סטראט! ואני חייב לומר שבמקרה של דור גבעס, הוא גם אותי מאוד מאוד מפתיע. נכנס לנעליים מאוד מאוד גדולות של גל אברהם ועושה עבודה מעולה. שים לב פה בשער הזה, הוא קודם כל קבל פס מעולה מפיליפ, בא מהקרן, דרך זווית טוב ועושה שער לקצר, לא פשוט. (אז)
מולר נרגע עם מים ואוויר על הספסל. הפועל ראשון יניב במצוקה. כן, קשה לה מאוד לייצר שער בהתקפה. גם כשהעמדה, הזריקה מגיעה, היא מגיעה בעמדות קשות, מהפינה, עם פאול, חצי פאול. והגיע הזמן לשים לב לשעון, לא? כן. הפועל הפקיע עד עכשיו בעצם 5 שערים. 13 דקות. אגב, בעניין הזה היא בשוויון עם הפועל ראשון. אני חושב שבעיקר ההצלחה של מכבי שמצליחה פשוט להוציא את בוטוליה. עכשיו במשחק הראשון שאנחנו רואים את בוטוליה במשחק פשוט לא טוב. בוטוליה, הסדר הכי פשוט, שער אחד במשחק הזה. זה אומר, הוא מסביר איך הוא פירק את מכבי תל אביב בשנה שעברה בגמר. וסטרט בינתיים מפרק חתיכה מהפועל. ואמיר אהרון מסיים, מתפרצת נוספת במשחק הזה. הקהל של מכבי באוויר. זה 5 שערים, וזה שבירה מורלית גם, כי זה בא ומתפרצת פעם נוספת. והנה בוטוליה קצת יוצא החוצה קצת לנוח. אני חושב שבצדק סער נותן לראות את הדברים קצת מהצד ולתת לו לנוח קצת. מה זה מדהים, הפינות של הפועל ראשון מלבד סמולר כאן שניסה ככה פה ושם לייצר שערים והצליח גם מהפינה, לפחות במחצית הזו, אבל מעבר השני הפינות של הפועל לא ממש שחקני פינה מספקים שערים במשחק הזה. אצל מכבי ראשון פריסת השערים הרבה יותר נרחבת. עידו, דיווח שלך? הספסל של הפועל ראשון נראה שפוף מאוד בדקות האחרונות, כאילו הפסיקו להאמין, חוץ מהביא של סמולר שממשיך לעודד את כולם, גם למגרש וגם לספסל, כולם פה בהלם מוחלט עם פרצופים קבועים כאלה, גם שער פרנקל נראה כרגע עובד יוצאות, קודם הוציא את הפתק, התכוון לבקש פסק זמן, אבל החליט להחזיר אותו לקוס. נפל גרר חייב לחפש יותר את השער, יש בינו לבין נדב רובין מיסנץ', הבעיה שאמיר אהרון שם באזור ומפריע מאוד מאוד ליובל להיכנס למשחק. טאפטל עולה למעלה, מעדיף את מירקוס, ומירקוס מגלגל איזה פנימה. דן מירקוס עם 5 שערים, משחק טוב של דן מירקוס, אמרנו שלא, לא זוכר יותר מדי כדורים. כן, אבל שהוא מקבל את הכדור זה ברוב המקרים שער בשער, סירה מצוינת של טאפטל. היה שם איזה פספוס של שחקן בהגנה של מכבי, ודור גבע מצא את עצמו שומר על שני שחקנים. של מחצית, זה מה שנותן לנו כאן בגמר הגביע. לפני שנתיים במצב הזה, מכבי ראשון ידע להתרומם, לקחת את המשחק להערכה ולנצח את הפועל ראשון. וואי, איזה כדור, איי. רב נאמן לא היה מספיק ערני, השדה מסוים של אנגליה. רכוס. זה יפה מאוד מאחור, הנה גררה, הייתה שם עבירה על אותה טל, חטף שם רובה. שתי דקות גם. וסטאט לוקח את הכדור הזה. זה של מריאן פיליפ. ואם זה פעם מריאן פיליפ, הוא סיים את המשחק. השופטים עכשיו הולכים כאן להתייעצות. למה עכשיו הוא מסתכל? אני שכחתי שזה את הרמקול שהם בטוח. כן, שתי דקות. חלוטין. פיליפ מריאן לא מוחק. אני הייתי רוצה לראות את זה עוד פעם בריפליי, כדי שממש... זה בוטה, זה ישיר, זה ברור כל כך. חלוטין. אני לא מבין את השופטים בהחלטה הזו. מה, ליאונרד ינקו עשה איתנו הסכם שהוא מצופת במיקרופון שלנו, והוא פשוט סגר אותו. סגר אותו כי הוא הלך להגיד לאולג שהוא פעם הבאה מרחיק אותו. הוא גם התייעץ עם פרן על העניין של ההרחקה, כן להרחיק או לא להרחיק, לדעתי זו פנקסנות. ואין שום עניין כאן של, אתה יודע, לקבל החלטה על סמך כמות ההרחקות שפיליפ מריאן כבר חטף במשחק הזה. אפשר וצריך להפעיל שיקול דעת, לטעמי הוא פשוטה. רוזנטל, מולקוביץ', כדור טוב לפינה, גבע מגיע, גבע מבקיע. תשמע, הוא... נתן השנה קפיצת מדרגה מדהימה, דור גבע. שער מעולה שלו, מכבי מחפשת אותו, שזה הדוגמה או ה... אתה יודע, התמונה הכי בולטת שהכדורים הולכים אליו, וזה מחמאה גדולה עבורו לדעתי, לדור גבע. 3 שערים לדור גבע, פיליפ מריאן בספסל, ומקבל עכשיו מבוטנקו לדעתי את העברה הברורה מכיוונם של השופטים, הם לא יסלחו לך בפעם הבאה. הכדור הזה כדור של הפועל ראשון לציון שמפגרת ב5 שערים אחרי מכבי.
כאן בגמר גביע המדינה. מימון סמולר, הגנת מכבי פשוט לא מאפשרת להפועל לזרוק כדורים, יש שם הרחקה לשתי דקות. כן, בירנבון. בירנבון עם עבירה גסה על יותם טל. לא, שאמירה לא מצליח לראות. לא, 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 שנייה, לדעתי זה רוזנטל, עוד מעט נראה מי זה שיורד. רוזנטל לדעתי מורחק לשתי דקות. זה רוזנטל. אכן כן. אריאל רוזנטל בהרחקה ראשונה שלו במשחק הזה. אבל אתה יודע מה, אני מתייחס לרגע אחד על העבירות האלה, אחורה, לא ספורטיבית, אתה יודע, אתה משלם בהרחקה ראשונה שלו, וזה בסדר, אין שום בעיה. מכבי ראשון עושה, עובר את העבירות האלה, היא לא רוצה לכתוב שערים. הפועל ראשון, לאן ההגנה שלה? איפה ההגנה שלה? הפועל ראשון זזה גם בחצי הראשון וגם בחצי השני, אבל היא לא עושה פאולים, והיא בעצם גורמת למכבי להגיע בסופו של דבר לעמדות זריקה קרובות. והתוצאה מדברת בעד עצמה, הפועל לא עושה פאולים. רוצה לראות את זה עוד פעם, בוא נראה את הפאול הזה של פיליפ. בוא, מכאן, תשמע, מכאן זה נראה פחות ברור, מהלונג שוט זה נראה הרבה יותר ברור. כן, אבל אני רואה לאיפה היד שלו הולכת, היא לא הולכת לכיוון, היא פספסה את היד. רואה, היא בכלל לא ביד, היא דוחף סכן באוויר, שתי דקות בלי ויכוח. הפועל ראשון לציון מנסה לצייץ עם השער הזה של יותם טל. יותם טל בריא לחלוטין. אני מוריד את הקוקו לבוטולי, הוא ויותם טל יש דמיון ביניהם. יותם טל שחקן התקפה מעולה, שעבר פציעה ארוכה, ואני חושב שהוא נראה טוב מאוד בחלק ההתקפי. שער הבכורה שלו בגמר הזה. השחקן של... אם יעקב ראה עכשיו את יותם טל, אז הוא גם יכול להוציא לו אדום על מה שהוא עשה. בירנבאום חטף שם בומבה, אנחנו... נראה כאילו רק אני ראיתי את זה, אבל אם אנחנו נראה את זה בהילוך חוזר, תראה על מה אני מדבר, מרפק לכיוון הפנים, פשוט, אני לא מבין איפה, איך ינקו כשופט קו לא ראה את זה. בואו נראה את זה מכאן. מה אתה אומר? אדום. אדום לחלוטין. לחלוטין? אדום ליותם טל על מרפק ברור לחלוטין. השופט קאב זה התפקיד שלו לראות את הדברים האלה בין היתר. ופה יש פה עניין של בריאות שחקנים ואסור, אסור, אסור שזה יחרוג משם. מכבי סרוגו, ראשון לציון, אולג בוטנקו מבקש פסק זמן, בואו נאזין לאולג בוטנקו, הקבוצה שלו בעיקרון ארבעה שערים, היא הולכת ומתקרבת להנפת גביע. הורדנו אנרגיה, יאללה! ימין! לא יהיה זריקה, פשוט לא יהיה זריקה, אתה קולט? אנחנו נשחק רק איבן, שקנד פארט, אוקיי? רק איבן! שימו לב! שימו לב, אנחנו עושים רד, רד ימין, רד ימין, לא אתה, פרידמן יורד, אתה מתחיל תפירה, נותן למריאן כדור, מריאן, you attack to the between two and first, if you can shoot, if first didn't come, you strong attack inside and shoot, אתה, אמיר, אמיר, אתה ברחת עכשיו יותר מדי, תהיה יותר קרוב במשך, עכשיו, אם, אם. אם אמיר מקרד כדור ואין לו לסיים, הוא בא להצחיב אותך. בסדר? תגיע למצב, יאללה. יש שביעות רצה ושביעות רצון רבה. רצה זה חיבור של שניהם ביחד בספסל של אולג בוטנקו. אני חושב שקודם כל מהיכולת הנהדרת של יוליאן סטראט לאורך המשחק הזה. יוליאן סטראט עושה משחק מעולה, כמעט תמיד במאני טיים, במעמדים האלה הוא שמה, ותשים להם בזריקות, במסירות האלה, אחרי הצירות שלו, הוא מייצר שער אחרי שער למכבי ראשון, אלה שערים מורליים מאוד משמעותיים. שהוא מוציא את הפעם מתפרצת לאמיר אהרון. כן, אבל גם השחרור שלו, השחרור שלו המהיר מהיד, מוביל את מכבי גם לגל שני, הוא עושה משחק מעולה. עכשיו אנחנו מהאגף האדום עידו. סער פרנקל אומר לשחקנים שלו, זה הזמן שלנו לשנות את המשחק, אנחנו שחקן אחד יותר, לרוץ בכל מחיר, בכל מחיר. טוב, המחיר הזה הולך ונעשה יקר מרגע לרגע, עוד קצת יותר מ-11 דקות במשחק. נאמן,
מנסה את החדירה הזו ולא צולח אותה. עצירה טובה. של יוסיץ'. קשה לו היום לבוטוליה. נדב רובין אגב, מילה טובה לנדב רובין שהחליף את מריאן פילי בעצם בשלהי המחצית הראשונה בחלק הגנתי ועושה עבודה טובה. עושה את הפאולים, מכסה את האמצע. מיימון, טל, שוב מיימון, מי משתחרר, כדור טוב לגררה, שער יפהפה של הפועל ראשון, אסיס מיימון, שער, שלישי ליובל גררה. יובל גררה במשחק מעולה. מראה לנו עוד מגוון שלו, שיודע לחתוך לפיבוט וכמובן לזרוק עם פאול. כמובן שזה מעלה למרכז שיודע לחתוך ולשים את הכל עם הקו. קאבי במספר מלא. ושתיים, 19, שום דבר לא סגור. אני חושב שאולג צריך להכניס את פולקוביץ' במקום יואב. פולקוביץ' לגמרי במשחק. הוא נראה כמישהו שמסתדר עם ההגנה של הפועל. עבודה טובה בהגנה של הפועל ראשון. סעת הפאולים. בנגליר. ומה, יש שם... נפגש בין היד של בוטוליה ליד של פיליפ מריאן, למי ששמע את הצליל המוכר, הם לא החליפו כיף ברם. עוד פעם אתה עושה את זה, נקבע, עוד שם נקבע. הייתה עזרה ללנגלב, הוא רע. כן, אבל היה שם גם אבישי סמולר הפיל אותו, זה לא קרה לו לבד כאן. הנה. אבישי סמולר מושך לו בחולצה לאמיר לנגלב, לכן הוא נופל, הוא לא יכול ליפול לבד. ולאנגלי יצא לקחת את האחד על אחד הזה לדעתי. הוא באמת עושה את זה. הולך לזריקה אל הרחוק, מחטיא את השער. בסדר, אבל זה מצב שהכי טוב שמחי בכלל להגיע אליו. והפער עכשיו בתוך 10 הדקות האחרונות יכול לקטום לשני שערים בלבד בזכותה של מכבי ראשון. הפועל מנסה עם בוטוליה, יש עליו עבירה וזה כדור אדום. השעון רץ. מירקוס נכנס. רן צ'ודונובסקי. פועל ראשון עם יותם טל, עם גררה, מיינדר, סמולר, צ'ודונובסקי ברחוק ומירקוס שמפרק את ההגנה של מכבי ראשון. עוד עבירה קשה, וזאת צריכה להיות הרחקה לשתי דקות של רובין לדעתי. אתה חושב של פרידמן? כן, פה. כן, פרידמן. רובין ברק לוודא שהזקיף הוא רד. דניאל צריך לעזוב אותו כשהוא מגיע לאמצע, כי אז הוא מקבל את רובין, והוא צריך לשמור על הקצר בעיקר. אני חושב שהפאול היה אגרסיבי מדי ויאנקו רחמן מאוד מאוד עם הקאבי ראשון. פרידמן אימץ את הפריזורה של רובין, הוא גם אימץ את התחביבים של רובין על המגרש. עוד במה שקשור להגנה. שחקן מצוין פרידמן. מיימון. לוזון לא נותן לו רגע אחד לנשום. שאילן מיימון צריך ללכת על הקצר, להמשיך ללכת על הקצר ולא דווקא לא ללכת לאמצע ופשוט למקם את דן מירקוס בין 1 ל-2 או להזיז אותו משם וללכת על אופר לוזון ב-1 על 1 והוא יותר מהיר מאופר לוזון במצב שאופר לוזון נמצא. מיימון מבטש כדור, זה הולך אחורה למירקוס, עכשיו מיימון מקבל רמה ליד. יותם טל מנסה לסנאט, אין שום בעיה פשוט לשלוח יד קטנה ולקחת את זה. דווקא אני חולק עליך, כשהוא עצר את הכדור הזה בקושי רב כי הוא חשב שהכדור יבוא לפינה השנייה ובסופו של דבר הוא הושיט את היד ובגלל גמישות שלו והמון ניסיון, הנה ככה... תלה קלות, כן. תלה קלות, יני, על מה אתה מדבר? כן, אתה עושה את התנועה הזאת, אני נשאר שם. יד נשאר, כן. 15 עצירות, זו התפוקה של יוליאן סטראט. פולקוביץ' הרבה זמן לא ראינו גול שלו, גם לא את פיליפ מריאן. הנה מריאן, הולך על הזריקה בין הרגליים של ליוביסיץ'. פיליפ מריאן נותן כאן עוד צעד בכיוון ענפת גביע. יש עוד זמן, זה רחוק מלהיות סגור. אבל הסגיע הזמן של הפועל ראשון להתעורר זה עכשיו, או לפחות לעולם לא מבחינת המשחק הזה. לא בטוח, לא בטוח. זה עדיין זמן מספיק כדי לסגור את הפער. 23-19, קצת יותר מ-7 דקות לסיומו של הגמר.
אנחנו בפסק הזמן של הפועל. שתיים, מה אתם צחפים? אני נסה לעבוד עם דחס, עם הביציה. מי נסה לעבוד? אני, אבישי, מה שאתה רוצה. אבישי חוזר למקשר. בסדר, שקט. שקט. גיא! איפה גיא? גיא! אתה במגרש. בסדר? אתה תבוא לחילוף. אל תבוא ישר לחילוף, אתה תבוא לחילוף. והציבותים הרגילים. חייבים לשים עכשיו גול, וחייבים לעשות את העצירה עם 8 דקות. כמה? מלא זמן, חבר'ה, סע. 7.5 דקות, זה הרבה זמן, אבל חייבים לעשות את העצירות. יאללה, חבר'ה, יאללה. יאללה, שמאל. הלאה, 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 זה מדהים לראות את זה, מכבי ראשון, זה דרך כל אחד בדקה וחצי, כמעט כל השחקנים מספיקים לדבר ולהגיד משהו, ובסופו של דבר אולג בוטנקו גם מצליח להעביר את ההוראות שלו לגבי ההגנה שלו, איך שהוא רוצה לסדר אותה על יותם טל כשכל פעם מגיע, או עם החילוף עם בוטוליה כמובן. רוזנטל מוסיף, אני רוצה יותר תנועה, תמשיכו לזוז, בואו נבלבל אותם. 23-19, דותם טל, עבירה של פולקוביץ'. שתי דקות, זו עבירה של שתי דקות, אין על זה שום דיון. אתה אומר השופטים שהחליטו היום להקל. לא מבין את הדבר הזה. יד לכיוון הפרצוף, מה בכלל הדיון? הפס ליותם היה בזמן, הוא הגיע בזמן, הוא זמן טוב, נעצר בפאול לא חוקי. שתי דקות, קלאסי. עשרים ושלוש דקות, ועוד 17 שניות במחצית השנייה של גמר גביע המדינה. הפועל ראשון. זה הזמן שלה לחזור למשחק. ולא זה יהיה מאוחר מדי. אבישה חייב לקחת את עופר לקצר, אין לאופר שום סיכוי לעצור אותו. איזו הגנה של מכבי, צ'ודונובסקי, סוף סוף שער מהפינה, שלא חתום עליו אבישה שמאלה. שער מצוין של סשה. ראשון של צ'ודונובסקי במשחק, 23-20. אגב, התוצאה הממוצעת במשחקי גמר בדרבי עד היום היא 24-23 להפועל. בכדי שאנחנו נהיה לממוצע, זה עוד יכול לקרות. אבל צריך לקרות כאן משהו לא צריך בלתי צפוי מבחינת ההגנה של מכבי וההתקפה של הפועל. וואו. מריאן פיליפ זה האיש הכי צפוי במכבי, והפועל לא מצליחה לעצור אותו, פשוט לא יוצאת אליו, הוא זורק מעמדות נוחות עם המון ביטחון, הוא משחק עם כף היד באוויר, הוא עושה מה שהוא רוצה במגרש היום. תפוקת השוערים של הפועל ראשון היום שואפת לאפס. כן, אבל העזרה שהם מקבלים היום מההגנה היא גם כן שואפת לאפס. לפחות לדבר בקלאץ', מתי שצריך לעשות הפאול, הפועל לא עושה את הפאול. בואו, בואו, לבוא נתקשב כל כך עבור השערים שלה, ובאמת לא מצליחה לייצר את העצירה ואת המהפך. מיימון, סטראט מכיר את התרגיל הזה, שוב שולח את אמיר אהרון. יואו, הכדור בעמוד, עוד ניסיון, גבע! איזה תצוגה מדהימה של מכבי ראשון. ומה זה סטראט, איזה דבר זה, איזה נכס זה למכבי ראשון. 16 עצירות לסטראט, דור גבע עם 4 שערים. 16 עצירות, אבל הוא לגמרי אחראי על 20... על 4 שערים מעבר לזה, ומתפרצת שהם רק שלו, אתה יודע. השערים 4 אסיסטים זה נתון בלתי נתפס. שער של יותם טל. נראה טוב יותם טל. שער שני של... הוא גם קופץ, רץ, נוחת עם ביטחון, נראה לי שהברך שלו בסדר גמור. וגם אולי זה נקודה למחשבה עבור מאמני הנבחרת. בהחלט אופציה מעניינת לעדת השוטר. תקווה שהכתף שלו בריאה לחלוטין. לא נראה לי שהיא לא בריאה. אריה מחטיא את השער של פישלוביץ'. נכנסים ממש ממש למאני טיים.
שזה כמעט ההזדמנות האחרונה של הפועל. מיימון, האם הדבר הזה נכנס לרגעים דרמטיים? יש שם עבירה על קרן. תראו את השער הזה, מיימון פעם אחת נעצר, ועכשיו דואג שרובי לא יתאים מהפרקט. אז גם המועמדות של עידן מיימון לשחקן ההוגן של המשחק נקלה ברגע זה. לדעתי הוא אף פעם לא היה ברשימה של שחקנים ההוגנים. שמע, עד לרגע הזה אני עקבתי אחריו לאורך כל הערב. כן. נקי לחלוטין. לא, לא, בסדר. סך. אתה יודע, אבל... בטאור, עד לרגע הזה. מפה עד השחקן ההוגן של הערב, אתה יודע. מה, הוא דרבן, הוא ניסה, אבל אנחנו מדברים על שחקן ההוגן הערב. אקרמן, מה קורה אצלך? אצלי פה בסדר, וגם אצל מכבי ראשון לציון, אבל פיליפ מריאן זה השחקן שכל הזמן ניגשים אליו, כל הזמן מרגיעים אותו להיזהר בהגנה, כרגע הוא עושה בעיקר התקפה מבחינת החילופים, אבל כל הזמן גל אברהם ניגש, 4 דקות, זה כל מה שנותר, תהיה טוב, תהיה רגוע בעיקר, ואז יוכלו גם לזכות בגביע. עוד ראשון תחדש את המשחק. עוד ראשון תחדש את המשחק, פחות מ4 דקות לסיום הגמר. הנה השער של בויאן בוטוליה. בויאן בוטוליה עם שער שני הערב. תפוקה גלילה, דלה, שמקשה מאוד על הפועל ראשון לציון. על האוהדים המודאגים שלה. 25-22, 3.5 דקות לסיום. ענת כדור, הנה רוזנטל, משתחרר, וכובש, מכבי ראשון רוצה גביע. פועל לא עושה הגנה, ואני חושב שזה צריך להיות השער הקריטי של מכבי ראשון, שער מצוין של הראל רוזנטל, מפס, מי אם לא נעשה, ממריאן פיליפ. בוטוליה כובש בגארבג' 2, האם זה אכן גארבג' 2 או שאתה נותן צ'אנס לפועל ראשון בשלוש דקות? רחוק מגארבג' 2, אבל זה הולך ונהיה יותר קשה לצמצום, כי הפועל לא עשה איזשהו שינוי בהגנה שלה, איזשהו מהלך שהוא מפתיע את מכבי. מכבי מבחינתה מתנהלת באותה צורה כל החצי, כל המשחק בעצם. אין משהו שונה בהגנה של הפועל שהוא יכול ליצור איזשהו טוויסט. אתה מחפש טוויסט בעלילה, האמת שגם אני. זה זועק לשמיים כדי ליצור את המהפך הזה, אין דרך אחרת. 26-23, 3 שערים, בטווח הזמן הזה זה אפשרי. פולקוביץ', מכבי ראשון לא מוותרת על הכדור, היד למעלה, רוזנטל חייב לחפש את השופטים, יש שם שריקה והכדור הזה רץ גם השעות. כן, אבל מכבי מרוויחה. מריאן פיליפ, הלו הוא פיליפ מריאן, הוא השחקן המצטיין, מי שבחר בו, על לזכות בפרס, מתנה. דלתות פנדור, יצרנית יוניק. דלתות עמידות בפני מים ומזיקים. בחסות נדלן נדלן, הדרך שלך להצלחה. עצירה טובה של פיש, שלישית שלו במשחק, אבל מכבי ראשון מקבלת כדור ושומרת עליו. דקתיים לסיום הגמר. לאחר הפסקה של שנה אחת, האם מכבי ראשון מתקרבת? פסק זמן של אולג בוטנקו, והוא רוצה לוודא שבדקה ועוד 54 שניות שנותרו לנו במשחק הזה, לא יקרה כאן שום דבר בלתי צפוי בכדי שהוא יוכל ליהנות מגבי הראשון כמאמנה של מכבי ראשון לציון. לא תהילה! תקשיבו, עוד פעם, אני רוצה רדי מין! רדי מין! אריאל במרכז! אתה במקשר! שירה מפינה עד אליך! אתה מתחיל תפילה מושך עליך אבישר! אתה מקבל כדור, אבל לא יותר מדי מינה! קורא מגיל! ועל אחד אחד על מה שאמרת, קרן, על הקרן. אם לא, שיהיה מצליק פאבו מפינה. אני יכול להגיד משהו? תקשיבו רגע, שתי התקפות ברצף, בויאן שם לנו שני גולים קלים, מה שהוא לא עשה כל המשחק. למה?
Now, hey, in defense! We get fast goals from Bojan! Yes, the ball! The running back! That's a goal! Ready? Yalla, guys! Yalla, yalla! Yalla, go, Chassi! Ready? דברים ברורים, והאמת שבויין בוטוליה פעמיים כבש לאחר שכמעט ולא הרגשנו אותו לאורך. כן, ואריאל מנסה, אתה יודע, למנוע איזשהו סיכוי לירידת מתח ומעלה את זה. אני חייב לומר לך, חיינים, הפועל ראשון נראיתי קבוצה במצוקה מול מכבי ראשון. אין לה מצ'אפ מול מכבי ראשון. ואלה בשורות לא טובות עבורה להמשך העונה הזאת. זה נכון מה שאתה אומר, אני חושב שהבשורה יותר מסוכנת עבור הפועל זה שהמכבי מצליחה לעצור את בוטוליה, כי בוטוליה הוא השחקן הכי מרכזי בהפועל ראשון. עצירה פנטסטית של ניב פישלוביץ', מאוד חשובה. הפועל ראשון חייבת למהר, לא רץ, הם כנראה לא מבינים שהשעון כאן פשוט נגמר. איזו עבירה על יותם טל, כדור משבעה מטרים, השעון על 28 דקות, 28 שניות, ויש שם הרחקה לשתי דקות של דניאל פרידמן. תקופה מאחורה, אז עבירה מאוד מאוד מסוכנת. מאוד מסוכנת. טל בסדר. ועד הוא גם יקום. בוטוליה כבר עם הכדור לקראת כדור משבעה מטרים מול יוליאן סטראט. ואז הכדור ראשון משבעה מטרים במשחק של הפועל ראשון. כן. זה גם כן עניין בפני עצמו, אני אופן את זה לזכותה של ההגנה של מכבי ראשון. נעשתה כאן מחצית ראשונה מדהימה, עצרה את הפועל ראשון על 11 שערים. בוטוליה מול סטראט. קצת יותר מ-90 שניות, סטראט עוצר את זה, וסטראט מחליט שהגביע נשאר, מה זה? נשאר בראשון, אבל עובר לצד הצהוב של העיר. גביע זה צהוב לחלוטין. במכבי הפועל ראשון בשמירה אישית על כל המגרש, וזה גם צריך להיות שתי דקות החוצה. אולי קובי צ'ויסו עבירה, ויש שם עוד הרחקה לשתי דקות של יותם טל. זהו, עבירה של תסכול, זאת ההרחקה השנייה של יותם טל. הוא סיים את הגמר הזה. לא, אני קצת נסחפתי, זה שתי דקות גם, אבל אני רואה שהוא לא קיבל. גם לסודובסקי. כן, לא, יותם טל קיבל על השתי דקות על אריאל רוזנטל, ואני חושב שגם... גם סודובסקי צריך לקבל. סודובסקי צריך לקבל שתי דקות. פיליפ מריאן, פיליפ מריאן, פישלוביץ'. נכנס למשחק, אתה יודע מה? זה משחק מעולה. כן, אבל זה מוכר מדי. עכשיו ההזדמנות של קודובסקי, 26-24, יש עוד פחות מדקה. שים לב על אבישי כאן, בעמדת החצי מנסה לחטוף כדור. 50 שניות. הפועל אין לה מה להפסיד, היא לא צריכה לעשות פאולים עכשיו, היא צריכה לתת למכבי לזרוק את הכדור לשער. כמה שיותר מהפינה, אבל לתת למכבי לזרוק את הכדור כדי לנסות להמר על כדור בחוץ ולרוץ לפאסבריק. אין לה מה להפסיד להפועל ראשון. רן אנד גן. פשוט לתת לה לזרוק להפועל ראשון, למכבי ראשון. ולהשתדל שזה יהיה מהעמדה הפחות טובה. מריה. הנה, מהעמדה הזאת, פשוט לתת לו לזרוק לשם. כן, גבר הלאות, לא בועל לו שום דבר. הכדור הזה בא עכשיו לפולקוביץ', שולח את זה פנימה, מכבי ראשון. עוד מעט, עוד מעט, תניף את גביע המדינה. פבול פולקוביץ', בדרבי ראשון, בגמר ראשון, כובש את השער החמישי שלו במשחק הזה. 27-24 למכבי שברחה במחצית הראשונה להפועל ומאז לא הביטה לאחור. הנה סמולר, בוטוליה בערב חלש, השער הזה של קרן הוא מאוחר מדי. מכבי סרוגו ראשון לציון מחזיקת גביע המדינה לשנת 2013 ומצרפת זכייה.